ככה לפנות בוקר קרס הגשר שמחבר בין רוסיה לחצי האי קרים. כך זה קרה קצת אחרי השעה 6 בבוקר, מסעית התפוצצה ורכבת שנסעה מחליות דלק עלתה בלהבות. שני המקטעים המקבילים של הגשר נשרפו ועצרו את המעבר בו עד להודעה חדשה. Следователи Следственного комитета устанавливают все обстоятельства произошедшего и лиц, причастных к совершению преступления. המטה ללוחמה בטרור פרסם מיד שמדובר בחבלה ולא בתאונה, כשהאצבע המאשימה הופנתה מיד לקייב. נו, цього моменту, щоб горів міст, чекали. Я думаю, всі українці чекали. І ми дуже задоволені, що розпочалося насправді. Ну, дуже приємна новина. Шкода, що не вчора, не на день народження Володимира Володимировича, але думаю, що він буде радий такому подарунку. ולא סתם חגגו הבוקר באוקראינה, הגשר הזה הוא החיבור היבשתי היחיד שיש לפוטין בין רוסיה וחצי האי קרים. אחרי הסיפוח ב-2014 הוא קידם את בניית הגשר הארוך באירופה והשתתף גם בטקס החנוכה שלו. בלשוי מוסט ניטול כבר רוסי, נו פפרטיז'ונס ניסמי בלשוי מוסט ואירופי. באוקראינה קראו לו פעם להרוס את הגשר ועכשיו חגגו. מזכיר המלל האוקראיני פרסם בטוויטר את ברכת יום ההולדת ההיא של מרילין מונרו במקביל לתמונות השריפה. לצד החגיגות באוקראינה יש גם חשש. בשבועות האחרונים מבהיר פוטין שלא תהיה לו בעיה גם לערב נשק לא קונבנציונלי כדי לשמור על הטריטוריה הרוסית. What you mean prepare society for using a nuclear weapon? They don't know if they will use or they will not use. I think that it's dangerous even to speak about it. That I said, you have to do preventive kicks, not attacks. We are not ready to kill people like Russians do it. ובבית הלבן הסבירו היום את הציטוטים של ביידן, לפיהם זה האיום הגרעיני הממשי ביותר מאז שנות ה-60, כזה שעלול להוביל לארמגדון. We have not seen any reason to adjust our own nuclear posture, nor do we have indications they are preparing to use them, but Putin can de-escalate this at any time. גם שם כנראה מתחדדת ההבנה שלמרות הניצחון המורלי שמעניק פיצוץ הגשר לאוקראינים, הוא לא מרחיק, אולי אפילו מקרב, את האיום הגרעיני ממוסקבה.